מיד בחדשות חבל מודיעין. איך יראו בתי הספר של העתיד? Open your laptop, put on your headphones. רגע, יכול להיות שהם כבר כאן? בגלל שאני עומד עם הלפטופ, זה נותן לי יותר, איך אני אומר את זה, מוטיבציה לעשות. כיצד פועל בנק הזמן? ומה צריך לעשות כדי לפתוח שם חשבון? אתה מפקיד זמן ומקבל זמן בחזרה. ומהו סוד ההצלחה של המורים הכי טובים בחבל? בגלל שיש פה אוויר כל כך טוב, אפשר להתרכז יותר טוב מבכיתה. שלום לכם, נוהגים לכנות את הילדים של ימינו דור הסמארטפון ולהאשים אותם בהתמכרות מזיקה בכל מיני טאבלטים ומחשבים ניידים. באמת שיש בזה משהו, אבל מסתבר שאפשר לעשות בכל הטכנולוגיה הזאת גם שימוש בונה ומועיל. קבלו הצצה למערכת החינוך החדשנית של חבל מודיעין. הנה. Lesson 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. כאן יש 9. בחר אחד, כתוב את שמו. זה אולי נראה כמו פרק ממסע בין כוכבים, לא. אבל אתם צופים עכשיו בשיעור שגרתי למדי של כיתה ה' מעולה. במערכת החינוך של חבל מודיעין. הלו, תעשה קו שיהיה ברור למטה, תן לו איזה קו כזה. את הלוח והגיר החליפו מזמן הגיר האלקטרוני והמסך החכם, נווה, מי זה? בסדר, תכתוב. ובמקום לצעוק לפתוח ספרים ומחברות, המורה פשוט פותח תיקייה בשולחן העבודה. אנחנו עכשיו רוצים לעסוק בביולוגיה, נפתח את התיקייה, רוצים לראות מה יש בגוף האדם, אם אנחנו רוצים להראות זהו המעי. זה עובר מהר מאוד לכתב קריא ונוח. פה עושים הכל ציורים, בספר הכל מילים, מבלבל לך קצת המוח. המסך החכם הוא רק חלק משורה ארוכה של אמצעי לימוד חדשניים שהפכו את בתי הספר של חבל מודיעין למוסדות חינוך מדגימים, המובילים את פרויקט התקשוב של משרד החינוך. כמעט בכל שיעור משתמשים התלמידים בכלי טכנולוגי אחר שעוזר להם להתחבר לחומר הנלמד Open your laptop, put on your headphones. בצורה פשוטה וישירה. למשל, אם המורה אומרת לנו לכתוב משפט בלוח, אני כותב את זה מפה, ואם זה נכון, אז זה עושה וי, ואם זה לא נכון, זה עושה לי ניסיון חוזר. שזה עוזר לי, שבגלל שאני עומד עם הלפטופ ואני אוהב לעשות את זה, זה נותן לי יותר, איך אני אומר את זה, מוטיבציה לעשות. ואם זה לא מספיק, בחלק מהשיעורים ממש דורשים מהתלמידים להוציא מכשירים ניידים מהתיק. שולטים דרך הסמארטפון ברכב, במכונית שבנינו, וככה אנחנו שולטים אם היא זזה או לא, ולא חייבים לתכנת, אפשר רק דרך הטלפון. המערכות הטכנולוגיות עוזרות מאוד לחזקים להיות חשופים למקורות מידע נוספים. לעומת זאת, לתלמידים החלשים זה מאפשר להם גם הם לעבוד בקצב שמתאים לכל אחד ואחד פרטני, והוא לא תלוי בקצב הכיתה. זה מאוד אינטראקטיבי, זה ממחיש לילדים את החומר שנלמד. הילדים מאוד מרוצים ואוהבים את זה. וזה כבר שיעור בכיתה א'. אנחנו נמשיך לעקוב אחרי התפתחויות. מי יודע, אולי בעוד שנה נדווח כאן על שיעור בכיתה הולוגרמית, או על קסדה שמתחילה לאותת בכל פעם שמתקרבים לתשובה נכונה. הוא צודק? מחיאות כפיים. מילים שמתחילות באות C. קקטוס, קאט. יש עוד משהו? ללמוד בקבוצה קטנה באוויר הצח תחת כיפת השמיים הוא כנראה חלומו של כל תלמיד. The sound is K. אך מסתבר שיש תלמידים שעבורם החלום הזה הוא מציאות. בגלל שיש פה אוויר כל כך טוב, אפשר להתרכז יותר טוב מבכיתה. כי לפעמים יש רעש בכיתה וזה לא... המורה לאנגלית עדי קון מוכנה לעשות הכל כדי שהתלמידים שלה יקלטו את החומר בצורה הכי טובה שיש, גם אם זה דורש להוציא אותה מהכיתה. יש בריזה נעימה, התלמידים יותר מרוכזים, אנחנו יושבים סביב שולחן אחד, לא כמו בכיתה. אני חושבת שזו הרגשה יותר אינטימית ונוחה ומזמינה ללמידה. ואסמבלאז' זה מאיזה מילה? לאסוף. גם אורית קראוס, מורה בבית הספר לחינוך מיוחד מישרים, מלמדת את התלמידים שלה לחשוב מחוץ לקופסה. ובעזרת הרבה אמון ויחס אישי, יוצרת איתם עבודות שמותירות את כל הפיות פעורים. על מי חשבת שאת עשית את הדמות הזאת? סתם, על עצמי. על עצמך? לא.
זה דווקא נחמד. יש להם יכולת איור מדהימה, והם פשוט עושים כמו סקאנר ומציירים בצורה מדהימה. יש יכולות שאנחנו פשוט צריכים רק לגלות אותן, ואני פשוט באמת נהנית לקום בבוקר ולהיכנס לכאן ולפגוש את התלמידים ולראות את היכולות שלהם. אבל עדי ואורית הן לא המורות היחידות במועצה שמאמינות שאפשר ללמד אחרת. אני מבקש מהאחרונים להתיישב. ובדיוק בשבילן החליטו לערוך החודש אירוע ענק, שבו אנשי החינוך המובילים של החבל קיבלו תעודות הערכה על התרומה יוצאת הדופן שלהם לתלמידים. הניסיון שלך, העומק שלך, הרגישות שלך, המקצועיות שלך חשובה לנו. מעומק הלב, תודה. מגיע למחיאות כפיים. המורים המצטיינים זכו לפרגון לא רק מבחירי המועצה ואגף החינוך, אלא גם מהחברים שלהם לחדר המורים. השקעתך המרובה בעבודה חולשת על תחומים רבים. רונית, בבקשה. ולנו רק נותר לאחל להם שימשיכו ככה ולתהות איפה היו המורים האלה כשאנחנו היינו תלמידים. זה באמת תחושה אחרת, לעבוד עם חינוך מיוחד ועם תלמידים כאלה מיוחדים ומאתגרים. וזה כל יום אתה מקבל את זה חזרה, זה לא צריך את זה. 4 הזה אני כבר יכול לדעת עליו משהו. יכול להיות שהוא ממשיך לפה, אבל נשארו לי עוד 2, נכון? אז אני אקח אותו בטוח לכאן ולכאן. לקבל ייעוץ אישי בתחום ההייטק או שיעור במשחקי חשיבה בחינם נשמע כמו דבר דמיוני, נכון? אתה רואה שהמשחק הזה מפתח מאוד את החשיבה, כי צריך לחשוב על מהלכים, תמיד יש מהלך, תמיד יש מה לעשות, לא צריך לנחש לעולם. לא כשאתה חלק מבנק הזמן. אני תורם בנק הזמן שעות בכל מיני דברים. למשל, אני מייעץ לאנשים שיש להם איזה רעיון, איזה מיזם, והם רוצים להרים סטארט-אפ, הם רוצים להכין אפליקציה. חוק המאמץ המזערי מדבר על כך שאנחנו לא משקיעים כוח, אנחנו ממש מרפים את הגוף. במסגרת הבנק המיוחד הזה, שהתחיל לפעול לאחרונה בחבל, אתם יכולים לתרום שעה מזמנכם ומכישרונכם, ולקבל בחזרה שעה בתחום שמעניין אתכם, בלי להוציא שקל מהכיס. צ'יקונג זה פעילות תנועתית, שמאוד מאוד משפיעה על הגוף, היא מייצרת איזון לגוף, מייצרת רגיעה. חוץ משיעורים פרטיים בשלל נושאים ממתמטיקה ואנגלית עד צ'יקונג, יוונית עתיקה ומוזאיקה. בבקשה, עירית, תנסי, את תמיד תגישי את הכלי בצורה כזאת, שלא תחתכי. לעשות חצי או שמן? מה שבא לך תנסי, כן. הבנק גם יכול לפתור בעיות לוגיסטיות שונות. היי נועם, אני פה ברחוב ממש קרוב לשער שלכם. תראי הזאת מצילה אותי, הקטנה שלי חולה ואני לא יכול לצאת. או, איזה יופי. שלום בנות! בנות, הגענו לחוג. כשאתי לוקחת אותנו זה מגוון את הנסיעה, וגם כיף לנסוע לא רק עם אותו איש כאילו כל הזמן. אתה לא מבזבז פה זמן, כי בתמורה לזמן שאתה נותן, אתה מקבל זמן. כך שזה לא תרומה או התנדבות, זה ממש לא. אתה מפקיד זמן ומקבל זמן בחזרה. בנק הזמן פועל ברחבי המועצה בכל ימות השבוע, וכל מה שצריך לעשות כדי לפתוח חשבון ולהתקשר למספר הטלפון שמופיע עכשיו על המסך, ולציין מה אתם רוצים לתרום וכמה זמן אתם מפקידים. עד כאן להפעם, החופש הגדול כבר בפתח, אבל אנחנו לא הולכים לשום מקום. בחודש הבא נהיה כאן שוב עם עוד חדשות מעניינות מהאזור. להתראות!